שלום, שמי מתי שמואלוב ואני מברך את חגית מנדרובסקי על ההרצאה של הספר החשוב הזה, אסופת חורפו של אביב, אסופה בנושא הזקנה. אני שמח על הדיאלוג עם חגית ושמח שגם יכולתי לדחוף אותה בשיחות שלנו להוציא את הספר, וידעתי שהוא יתרום רבות לחברה הישראלית. אני אקריא את השיר שכתבתי לזיכרון סבתי, רחל חזז בת בגדד, זיכרונה לברכה. לא יכול להשתתח על הקבר של סבתי. הקבר של השיר נפתח, הקבר של השיר נסגר. אתה רוצה לשיר לשיר פרידה בארמית. מוח הלב התפוצץ משירים על חריפות צחוקה. לב המוח נקרע מזיכרונות של קריאה שמתחברת, ואין דרך לחזור, ואין דרך להתקדם בשיר הזה. היא עומדת מתחת לאדמה ומחכה. לאלפי הקילומטרים של הבכי שלך. הקבר של השיר נפתח, הקבר של השיר נסגר.